מאור פנים מהאגדות הוא חלום שכל נסיכה רוצה להגשים. בתוכנית האגדות אנחנו שמחות לעסוק בהגשמת חלומות ולספר לכן על טכנולוגיה מתקדמת ופורצת דרך בתחום המייקאפ. עכשיו אור אחיד, קורן, ל-24 שעות שלמות הוא כבר לא אגדה. פיית הביוטי שלנו, ורדה שחף, התעופפה לפה לאולפן עם החדשות החמות של תחום הסקין. היי ורדוש. היי יפתי. והיום הכי חשוב, הבסיס של האיפור, כי לא משנה כמה צבעים נשים, אם הבסיס שלנו נכון, קל להתאפר אחר כך. והכל עובד לנו. הכל. אז אני מתחילה בראש ובראשונה בהשקה שיש לנו עכשיו, שזו סדרת longevity. אופה. 24 hour. עמידות עד 24 שעות. עכשיו, זה מעבר לעמידות, כי מייקאפים עמידים כבר יש. לא חידשתי הרבה. יש פה מולקולה חדשה ומהפכנית. היא למעשה מולקולה אלסטית. בדרך כלל המייקאפים העמידים, הם מתקבעים טוב, אבל אז הופך להיות משהו בדיוק. יש מתחושה לא נעימה כזו בדרך כלל, ופה מה? ופה היא מתקבעת ומתמזגת עם האור. זה נקרא אלוסטמר, לא חשוב השם. אלוסטמר, כי זה שומר על הגמישות בעצם. בדיוק. זו מולקולה ששומרת על האלסטיות. הנהדר במייקאפ הזה, שהוא נשאר ל-24 שעות, הוא לא משתנה עם שינוי החומציות. הוא לא מתחמצן. בדיוק. כי יש בו גם תה לבן, וגם תמציות של ורדים, תה גזע של ורדים. זאת אומרת, זה גם מגן לנו על האור מפני חימצון. אז זה גם נותן לי עוד נדבך הגנה. וואו. הוא גם מגן על האור, אבל הוא גם מגן על עצמו. הגוון שלו לא משנה, וזה נורא חשוב. תקשיבי, אני חייבת להרגיש מה זה, זה נשמע כמו סיפור אגדה שכל מאפרת רוצה להכיר. אז כדי שהאגדה תהיה באמת מוצלחת, הדרך הנכונה זה להשתמש על אור רווי בלחות. ברור. ועם פריימר. איך לא? אין מצב שצופה של מילון היופי בדיוק. עוד לא גילתה את הפריימר. בדיוק. זה, אין מצב, זה, נכון בנות? מסט לשים את זה על פריימר, הוא יתמזג הרבה יותר נכון. עכשיו... וישאר... אני מבינה. עכשיו אני מבינה על מה את מדברת. בדיוק. אבל וואו. אני רוצה לספר לך על עוד כמה מייקאפים שכבר... הוצאנו, יש לנו מייקאפ שנקרא גם longevity, אבל second skin. אני מכירה ומאוד אוהבת. אוקיי, אז אני עכשיו אלך על שניים ואנחנו נעשה את זה קצר כדי שלא יהיה. יש לנו longevity, second skin, ויש לנו את מיראז'. מה ההבדל? יש ביניהם דומה ויש שונה. אז הדומה זה הטכנולוגיה שהיא build-up, בטקסטורה שהיא מתמזגת עם האור ונותנת מראה טבעי עם כיסוי. ההבדל, המיראז' נותן לי גימור שהוא מאטי פיין, אוקיי. שהוא יותר יהיה לאור רגיל מעורב. הסקנד סקין נותן לי גימור מאט, אבל מואר. קורן. והוא יותר רגיל עד יבש. אוקיי. יש פה כמובן מגוון, נכון. את התחברת אליו, בדיוק. גם אני התחברתי אליו. למרות שאני חייבת לספר לך... אני חייבת לנסות החדש, מה זאת אומרת, על הפנים. על, בדיוק, משהו על, על ה-longevity 24 hour. אני עשיתי טסט, אל תעשו אותו בבית, אבל רציתי באמת לבדוק 24 שעות, אז שמתי את זה ביום שישי, okay. לפני כניסת שבת. Opa. ונשארתי עם המייקאפ עד צאת השבת. קוראים לזה מייקאפ שבת? זה לא, זה לא הגיוני לא לשטוף פנים, אז לא לעשות לא, את זה. לא, אבל מי ששומרת שבת, אבל יש לה איזשהו בדיוק, אירוע. בדיוק, אם יש לך אירוע ו... תשמעי, זה יפהפה. האור נראה בגימור אחיד, ודיברנו על עמידות, אז אני רוצה להראות לך משהו. אני לובשת את המסכה, תסתכלו מה קורה. נקי. לא יורד לי האיפור. חלום. זה כיף, כיף של מוצר. באמת, בשורה. טוב, האהובה שלי, את כמו תמיד, פיה מהאגדות, כמו שאמרנו בהתחלה. המון תודה, ותמשיכי להביא חדשנות. ושתמיד יהיה לנו אגדות נפלאות. ברור, אנחנו כותבות אותן. ברור.